איזו חיה הכי נאמנה בטבע שלא תעזוב אתכם בחיים לעולם? יתוש. איזה יצור חסר טעם ומיותר כמו עמיר חצרוני, נכון? שניים שסתם אלוהים ברא אותם בטעות. הוא נרדם, טק יצור. לא, לא קשור. אתמול שתיים בלילה גם בחורף פתאום עובר, אתם מכירים את זה? אין יותר מעצבן מזה, אין. עכשיו, אני שתיים בלילה, אין לי כוח להיאבק, אני מתפלל שיעבור לצד של אשתי. אבל כמו שאשתי נכנסת כל לילה למיטה, עם קרם אבוקדו ושתי גמבות, אפילו היתוש עובר מעליה ועושה איכשהו היתוש מצא מנחת אצלי, דפקתי לעצמי פצצה, שיערתי את עצמי ושאלתי מי זה. לא יודע מי זה. ואני רואה את היתוש מלמעלה, עושה אין, אמרתי, אני קורא אותו! הדלקתי את האור שתיים בלילה, תפסתי דבר ראשון מה שבא לי ליד, תחתונית של אשתי. איירתי את אשתי, אמרתי לה, לכי תביא את המחבט הזה, מכירים מהמחבט הצורב הזה, הכיפת ברזל נגד יתושים? קלטו סיטואציה, אצלי בבית שתיים בלילה, חדר שינה. אשתי כמו פדרר, ואני כמו לינוי אשרם עם התחתונית. והיתוש למעלה כמו ממטריקס, הסבל. אמרתי, אני אציין, הורג אותו! אמרתי לאשתי, בוא נשנה אסטרטגיה, בוא נשנה אסטרטגיה. אמרתי, בוא ניכנס למיטה. אני אחסה ככה, יחשוף את הרגל שמאל הסקסית שלי. איכשהו יבוא, אני אותו לא אחד, שולח אותו לגן עדן של יתושים. פתאום אשתי ככה, תוך כדי האפלה, אומרת, עודד, היתוש בשירותים? אני מעייפות, אני אומר לה, תני לו לסיים, ואז נקרא אותו. אחרי חצי שעה של מאבק, חבר'ה, שלחנו אותו לגיהנום של יתושים, אבל היה מחיר, היה מחיר. הפנים שלי היו כמו ופל בלגי, כי אשתי נתנה לי כמה כאלה. אשתי הייתה נראית כמו סלט נשואה, אז הכל התערבב. נרדמנו, הלכנו לישון, היה כיף, היה כיף. נכנסים למיטה, חורף, מזגן, מה אנחנו שומעים חמש דקות אחרי זה? אשתי הפליצה, אבל קטנה, קטנה, זיז קטן, זיז קטן.